מכיוון שדוקטור אלרועי פרייס אמרה ובצדק שצריך להשוות נתונים, וכשאין נתונים אז אין למה להשוות. עכשיו, אני לא מדען, אני קורא עיתונים ואני יכול להשוות. אז ב8 בינואר 2020, לפי דיווח של ידיעות אחרונות, שכבו בבתי החולים 58 ילדים במצב קשה משפעת. 8 לינואר 2020, זמן קצר לפני פרוץ הקורונה. שנה אחר כך, בשיא התפרצות החורף בינואר, כן? 21, בשיא התפרצות הקורונה, כמה ילדים שכבו בבתי החולים מקורונה, שהיא הרבה יותר מסוכנת, וזריקות, וסגרים, והכל, כמה, אם משפעת רגילה, שאנחנו לא עושים מולה כלום, וממשיכים את שגרת חיינו, 58... גם לשפעת חשוב לחסן, באמת. כמה שכבו בבתי החולים מקורונה, שמקורונה, לא משפעת, שנה אחר כך, 11. וכולם ללא יוצא מן הכלל, עם סיבות טובות מאוד, כלומר, מדוכאי חיסון וכדומה. אז זה דבר ראשון. עכשיו אני רוצה לשאול אתכם שאלה רטורית, חברי הוועדה והנוכחים במקום. אני רוצה לומר לכם משפט שנאמר על ידי, לא אומר מי, אומר לכם בסוף, לאחרונה. הקשיבו טוב, משפט קצר. והמשפט הזה אומר כך: האמת המצערת היא שאנו הולכים לראות הרבה ילדים מתים לפני שאנשים יתעוררו. אנו רצים קדימה אל עבר פגיעה והרג ילדים. מי אמר את המשפט הזה? לדעתכם. אני אומר לכם, אמר את זה לאחרונה דוקטור רוברט מלון, שהוא בסך הכל האיש שהמציא את טכנולוגיית ה-mRNA שעליהם מבוסס החיסון הזה. זה מאוד מרגיש. אוקיי. עכשיו, ישב כאן דוקטור בועז לב המכובד, וסיפר לנו כאן, לפי עדותך אדוני, כאן בוועדה, שהוא לא ידע, בזמן שקיבלו את ההחלטה בצט"ם, שעל פי דיווחי מערכת הדיווח האמריקאית הרשמית לתופעות לוואי בחיסונים, יש כבר למעלה מ16,000 מתים בארצות הברית לבדה. ועל פי הערכות מדובר ב1% שמדווחים במערכת ההיא. ועל פי דיווחים כאלה, הרבה פחות מהם, הוסרו חיסונים בעבר מן המדף. אז על מה אנחנו מדברים? בכלל לא הובא לדיון הנתון הזה אצלכם. והאם ואם אתם לא ידעתם, האם ההורים ידעו? דווח כאן על ההתרשמות מבטיחות החיסון. כן. זה הביטוי שהשתמשו בו. ההתרשמות מבטיחות החיסון. ברגע נדיר של חסד, כשמשרד הבריאות פרסם פוסט, נדמה לי המספר הוא 25,000, אולי אני טועה, תוך זמן קצר ביותר, של דיווחים על תגובות לוואי באופן ספונטני, דווחו 25,000. לא נשמע כדבר הזה. וההתרשמות שלכם היא שהכל בסדר. הכל בסדר. ההתרשמות שלכם היא תופעות הלוואי. בינתיים, אגב, מתברר לי שאותו ילד בודד, שאמרתי לך, שלהערכתי, גם המקרה של הילד הבודד, שאגב, סטטיסטית לא היה אמור להשפיע על שום החלטה, מקרה בודד. אבל גם היא לא נכונה. מתברר שהאבא של הילד הבודד הזה אומר שהוא לא היה חולה בקורונה. מתברר שכנראה כל מה שהיה לו זה נוגדנים לקורונה. אבל על פי הקריטריונים שלכם, מי שיש לו נוגדנים, הוא כמובן חולה קורונה. אז הילד נפטר מקורונה. חבר'ה, המשחקים הללו בנתונים, הם אלו שגורמים לכך שציבור הולך וגדל, מפקפק וחושש. במילה אחרונה, גברתי, לומר שאין כפייה, ואני מקבל את המכתבים של אנשים שפוטרו, ושל אנשים שנאלצו להפסיק את הלימודים שלהם, זה לעג לרש, אבל אני אומר לכם מילה נוספת, זה לעג אכזרי לרש. זה מה שזה. אתם ועוד איך קופים. כפייה זה לא רק במקל. למנוע ממישהו פרנסה, זה יותר אלימות ממקל. תודה רבה, חבר הכנסת לשעבר פייגלין. רק אומרת שעד עכשיו היו חיסונים של בני נוער,
ואף אחד לא מנע מבני נוער להיכנס לבית הספר וללמוד אם הם לא מחוסנים, זה פשוט לא היה. אז למה להגיד אבל מי שאין לו תו ירוק, זה הולך להיות שהכלל לא אומרת אמת, או שאת לא מודעת למה שקורה סביבך. זה ועוד איך היה. אז דקה, לא, שנייה, חברים. לא, חבר הכנסת לשעבר פייגלין, אתה לא מדבר כרגע, תודה. לא, אתה לא תתפרץ. אתה רוצה לצאת? כן. אז תעשה. יש תקנות, חבל שאתה יוצא, יש תקנות במדינת ישראל וחוק אם אנשים עוברים על החוק. אני לא מאמין למילה שלך. אתם איבדתם אמון לחלוטין. אתה מגזים, תצא באמת, תודה.